טוב חברים, היום קצת נגיב על כתבה על טבעונות. קל להיות טבעוני, ביקור בסופרמרקט, נבקר את המוצרים שהיא קונה. יאללה, נראה מעניין. קל להיות טבעוני, אוקיי. חשבתם חשבתם שקשה למצוא אוכל טבעוני? לא חשבתי שקשה, זה פשוט קשה לגוף שלך לשרוד על אוכל טבעוני. תחשבו שוב. בואו איתי ותראו כמה קל להשיג כל מה שצריך, גם בואו נראה. במקטורי. אוקיי, חצילים, סביר ביותר. תפוחי אדמה, אחלה. מה זה? פסטה, דגנים, בלי שום ערך תזונתי, רוטב עגבניות נחמד ביותר. עוד דגנים, בלי ויטמינים, בלי שום דבר להכניס לגוף, רק מחממה מיותרת. מוצר להוסיף שמן קוקוס. אוקיי, שמן קוקוס זה נחמד, אבל לא חלב, לא לקטוזה, לא סויה. אין פה הרבה ויטמינים ומינרלים לעומת גבינה רגילה כמובן. עוד גבינות טבעוניות, מעובדות כנראה, לא טובות. מעדן סויה, מועשר בסידן, סינתטיים, ויטמין D סינתטיים. עדיף לקבל את זה ממזונות מלאים שלמים. עוד רואים פה, שוב, אוכל מעובד, לא בריא, בלי ערך תזונתי. טבעוני, מוצרים קפואים, מקור לברזל, ויטמין B12, אין פה כלום, זה סינתטי לגמרי, הם לוקחים תוספים כדי לקבל את המחסורים בגלל שהם לא אוכלים מזונות מהחי שהם עשירים יותר ובזמינות הביולוגית הטובה ביותר לבני אדם. אוכלים פה מוצרים מעובדים, פשוט זבל טהור, מעובדים בטירוף, מלאי שמן זרעים, חומרים משמרים, משפרי אפייה, מה לא? אוי לא, בורגר צמחוני, וואו, אוי ואבוי, שניצלון, תראו כמה כאילו זבל, חלבון סויה מעובד, נדחי חלבון חיטה טופו, אוי לא, חטיפים מעובדים, יד רק התחילה. הפרה. עוד דברים עם ויטמינים סינתטיים שאת חושבת שהם בריאים אבל מפוצצים בסוכר, שמני זרעים ודברים שמזיקים לבריאות. זבל טהור, עוד סוכר ועוד זבל. עוד זבל. אוקיי, 85% יחסית נחמד, אבל גם אין פה יותר מדי ערכים תזונתיים, יש בזה טיפה סוכר. אין פה כלום. חמת בוטנים בסדר. אוי, משקה בטח יש בזה גם שמני זרעים, זה משלמים פה פשוט על שקדים טחונים עם מים, שמן קנולה וויטמינים סינתטיים, כאילו זה חלב צמחי. אם אתם רוצים חלב צמחי תכינו בבית, אבל שוב עדיף חלב טוב. וואו, כמה ללא שומן, ללא קולסטרול וללא, איזה שטויות. זה כזה זבל מעובד, כאילו כל הדברים כמעט שהיא מראה פה פשוט מוכחים חד משמעית כגורמים למחלות, ואין סיבה להיות טבעוני ולצרוך את הזבל הזה. את יכולה להיות טבעונית גם ולאכול מוצרים שהם יותר טובים לנו, למרות שגם עדיין כנראה תהיה בחוסרים תזונתיים. וואו, כמה זבל. לא נורמלי. הנה הפרה, כאילו עושים מחווה של מה הם סיימו. החלב, וואי, איזה שטויות, איזה פרופוגנדה טבעונית, פשוט נורא. כאילו, מילא החלב הזה שהוא לא כזה איכותי, אבל ליצור חלב לא מפוסטר ברמה גבוהה מחווה טובה של פרות חופש, אז אחלה. גם לא גורם כזה הרבה נזק לבעלי חיים. ובסוף כאילו, טבעונות זה מטומטם, כאילו, חיות בטבע אוכלות בשר, זה הטבע, אין מה לעשות. אני לא אומר שהגידולים האלה שמגדלים בהם את החיות הם טובים לחיות. כן, אני קצת מרחם על החיות שמגדלים אותם בתנאים כאלה גרועים, אבל בסוף
צריך להרוג חיות וצריך לאכול אותם, וזה המזונות הכי בריאים שיש. מה שבאנו ממוצרים מהחי, חשוב להבין שזה בזמינות הביולוגית הגבוהה ביותר, ושזה פשוט הרבה יותר דחוס בוויטמינים ומינרלים, לעומת זה מזון מהצומח. מזון מהצומח זה פשוט כלום לרוב. לרוב זה טיפה לאכול פה ושם, אבל לרוב התזונה שלך צריכה להתבסס על מזונות מהחי. זה פשוט הכי בריא לנו. בליווי של תזונאי, אוי אוי אוי. טוב, קיצור, מה למדנו פה? שטבעונים אוכלים מזונות מעובדים, לא בריאים, הם נהיים בחוסרים תזונתיים, הם פשוט לא מבינים מה זה, איך עובד הטבע, ושבני אדם אמורים לאכול מזונות מהחי כי הם בריאים לו יותר וטובים לו יותר. פשוט צריך לקנות מחוות שמגדלות בשר ומזון מהחי בצורה יותר איכותית. אם תאכלו ככה אתם פשוט תגיעו לחוסרים תזונתיים ותהיו לא בריאים. זה פשוט באסה לגמרי שאנשים כאלה עושים פרופגנדה. הם יודעים שזה לא בריא והם מצלמים, כאילו קל להיות טבעוני, ביקור בסופרמרקט עם כל המוצרי זבל האלה, פשוט חבל לגמרי. אז זהו חברים, אני לא בעד להיות טבעוני. זהו.